קול אחר. היי חבר, אני רק שאלה, אולי תהיה ישירה מדי, מכילה. איך זה מרגיש כשמוצאים הגה מהפה וגם המילה חרה, מצטערת, נשמעת כל כך יפה? לא חשבת על זה באמת עד הסוף, כי הכל כך טבעי, בלי שום בלוף. אתה עולה לצפון עם פקל קפה וגם כמה חברים, ובקריוקי אתה משחק אותה ביישן כשאומרים רק לך להרים. אז למען השוויון שאתה כל כך דוגל בו, שאתה מביא לאחרים גם לשיר, יעני בשביל להוכיח לכולם שאתה, שאתה מבין כולם הזמיר. סוף כל סוף הבנת שרק אתה יכול להנים את הערב, אז אתה עושה את העבודה כמובן בלי להתרברב, וכמובן שהשירה לא יכולה לבוא בלי איזה כלי נגינה. בכל זאת, מישהו פה צריך לעשות 100% עבודה. אז אתה לוקח את הגיטרה, עושה את הנעני, ולכל בחורה שעוברת אתה גם נותן חצי חיוך ואומר, היי. את אלה מהעובדה שכבר שעה אתה מנגן 3 שירים בריפית, אבל אני לא ארוס לך, אני לא עד כדי כך אכזרי. וגם תהיה בטוח שאני לגמרי מפרגנת, אולי אעשה לך גם לייק לשיר החדש, אני לא הכי מסננת. ואם תתקבל לאיזושהי תוכנית ריאליטי, מבטיחה להשתפר יותר ולהיות איתך גם בכל שלב שהוא קריטי. כמובן, אם תנצח, ועל מה, אין בכלל מה לדבר. רוצה שנרגוג את הניצחון בפקל קפה בצפון, גבר? כל אחר.